שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, ואל תשכחו לבקר באתר הפטריון שלנו. ואם זה נכון, אז זה לא חדשות מרעישות, זה חדשות מהממות בגודל תנכי ממש. ואני קראתי את זה בבלוג של בחדרי חרדים, זה ממש מעניין, שנשלח לי כמובן על ידי ידידי יוסי פרי. והוא קובע שהמשרד להגנת הסביבה ומשרד האוצר פועלים לחייב יבואני רכב באמצעות קביעת יעדי פליטה של גזי חממה לייבא רכבים חשמליים בהיקפים הולכים ועולים, עד להפסקה כמעט מוחלטת של ייבוא כלי הרכב המונעים בדלקים ב-2030. עכשיו, לפני שאני אמשיך, שזה חדשות מטורפות ומהממות וטובות והכל טוב, עכשיו, לפני שאני אמשיך, אני אגיד, יש איזה פתגם באנגלית, you do something by design or by default. אתה עושה משהו כי אתה רוצה לעשות אותו, כי אתה מתכנן לעשות אותו, design, או בדיפולט, בגלל שאין לך ברירה. אבל התוצאה היא אותה תוצאה, זה לא משנה אם מדינת ישראל מתכננת לעשות את זה, או מדינת ישראל מתחייבת לעשות את זה. אז כמו שאתם יודעים, הייתה ועידת אקלים בגלאזגו לפני כמה שנים. בסקוטלנד, וישראל התחייבה להתקדם לכיוון אנרגיה מתחדשת בכל התחומים, לא רק ברכבים, עד 2030. אז המשרד להגנת הסביבה הכניס סעיף חדש בטיוטת הסכם ההסדרים לנוסח, שמחייב את כל יבואני הרכב להגביר את ההיקף היבוא של רכבים חשמליים ולהפסיק אותם בצורה כמעט מוחלטת, כלומר להפסיק את היבוא של דלקים ולייבא רק רכבים חשמליים ב-2030. עכשיו זה מטורף, זה מצוין, זה לא טוב, זה מצוין. עכשיו זהו אחד הצעדים המשמעותיים יותר שהממשלה שקמה לפני כמה חודשים החליטה לעשות אותם לפי התחייבותה בוועידה בגלאסגו, על ידי כיוון ברור לחשמל בכל הסגמנטים של התחבורה הציבורית. נקווה שזה גם במשאיות ובאוטובוסים, כי משאיות הם האחראים ל-20% מהזיהום אוויר. ופשוט להיפטר אחת ולתמיד מכל הדלקים המזהמים הזה. עכשיו, אני רוצה שהצעד הזה קיבל באמת חיזוק משמעותי, שהפרלמנט של האיחוד האירופי אישר את החקיקה הזאת, הוא חוקק חוק שעד 2030 תם עידן הרכבים הדלקים באירופה. עכשיו, זה ה-by design או by default. האם ישראל עושה את זה בגלל זה, או שאם ישראל באמת רוצה לעשות את זה גם ככה, אבל באמת זה לא משנה. אם התוצאה היא מה שמעניינת, לא הכוונה. העיקר שעושים את זה וזה הכל. אז עכשיו, אני רוצה לתת לכם ציטוט מהשרה לאיכות הסביבה, עידית סילמן, והשרה להגנת הסביבה, והיא אמרה, מעבר לתחבורה נקייה, מאופסת פליטות, הוא צעד הכרחי, לצד צעדים אחרים שמקדם המשרד להגנת הסביבה, כדי שמדינת ישראל תצליח לעמוד ביעדי הפחתת פליטות גזי החממה. זה צעד שיאפשר לצמצם פליטות מזהמי אוויר המסכנות היום את הציבור, ויביא תועלת רבה לבריאותו של הציבור. ואין מה להתווכח, זה להתפרץ לדלת פתוחה. בהחלט, היא צודקת ב-100% שזה מה שצריך לעשות. עכשיו, מאיפה כל הרכבים האלה באים? אז אני, I hate to say it. אלא אם כן יצרני רכב מסורתיים יתעשתו ויתחילו לעשות בדיוק, אבל לייצר על כל רכב חשמל שמייצרים להיפטר מרכב דלקי אחד, כל המסה הזאת והעול הזה נופל על שניים, טסלה ו-BYD, that's it. טסלה ו-BYD, אלה באמת, טסלה מסרה יותר מ-1.3 מיליון רכבים חשמליים ברחבי העולם ב-2022, ו-BYD זה 1.8 מיליון, אבל יותר מ-50% היה פלאג-אין הייבריד, רק 900 ומשהו אלף מהם היו חשמליים טהורים. אז אני מקווה קודם כל ש-BYD תמשיך בחשמליים הטהורים ותיפטר מהפלאג-אין הייבריד. פלאג-אין הייבריד, בעיקר אם זה רכב שהוא רכב... בוא נגיד ליסינג טיפולי, או שהוא רכב שמנהלים שקיבלת מהחברה בגלל שאתה עובד שם או משהו, אף אחד לא טוען אותם. אז זה הופך להיות לרכב היברידי עם בטריה כבדה מאוד. That's what it is. אז רכב היברידי יש לו בטריה נניח של 3.5 קילוואט שעה, רכב פלאג-אין הייבריד, בוא נגיד, הכי גדול שיש, 18, אולי 20 קילוואט שעה. אז עכשיו אתה סוחב את כל הבטריה הזאת בלי לטעון אותה, אז זה פשוט... זה סתם שטות, זה סתם מטען. לכן הרכבים החשמליים הטהורים הם הרבה הרבה יותר יעילים, כי אתה חייב לטעון אותם, כי אם לא תטען אותם לא תגיע לשום מקום.
right? ברכב הפלאגין הייבריד אתה פשוט יכול לתדלק ולנסוע. נכון שהוא צורך פחות דלק, אבל what's the point? אז מה אני אומר? מה אני אומר שלמשל, מי מאכזבת? יונדאי איוניק, שאני מאוד אוהבת את יונדאי איוניק, את החמש ואת השש שיוצא, חודשים לא, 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 לא הייתה הספקה. ג'ילי, מצוין, ג'ילי בארץ מקום ראשון מבחינת סביבה, זה ג'ילי, אז זה BYD, אז זה טסלה כמובן, שהם עליהם נופל כל העול של ייצור ומסירה, מסירה זה that's the most important thing של רכבים חשמליים. Alright, אנחנו נעקוב אחרי הסיפור הזה באדיקות, תודה שצפיתם ונפגש מחר.